זה הגיע למצב שאני לא יכול לטוס יותר, כאילו, גם בטיסות כבר התחלתי תחושות של חוסר רצון להיות שם, חוסר רצון יורד מטיסה, התנשפויות, בורח לאנשהו, רק כאילו, התקף חרדה. מתקשר רגע למעלה לטלפון, אני לא יודע מה קורה איתי וזה. אוקיי, בסדר, אולי תבוא הביתה. עכשיו, זה כאילו תפקיד שאני צריך להיות בטייסת. זאת אומרת, אני עושה שוב ושוב דברים שאני לא בדיוק בחרתי. וגם התפקיד האחרון הזה, אני לא בדיוק רציתי אותו. אבל מבנה האישיות שלי דחף אותו לשם, והסביבה דחפה אותי לשם. מה זה אומר מבנה האישיות? אני מרצה. חשבתי, אתה רוצה להגיד הישגי. זה ברור שזה הישגי, אבל ההישגיות הזאת היא שאלה מה המנוע שלה. למה אתה רוצה להביא את הזהב? למה אתה רוצה להיות טוב? למה אתה רוצה... הגדרת לך משהו, למה? ואני גיליתי שהלמה שלי רקוב מהיסוד. הלמה שלי הוא פייק אחד גדול כלפי עצמי. הייתי הרבה שנים בצבא, בחיל האוויר, היית טייס. הייתי טייס, נכון. ומה שקורה זה שאני פשוט מתחיל להראות סימנים של חרדה, פחד, דיכאון, בצורה בלתי נשלטת, בלי שאני אבין מה עובר עליי. זה התחיל מלא אוכל, סדיר, זה המשיך ללא ישן, דפיקות לב, הזעות, בצורה מואצת, כאילו הולכת ועולה כל סיטואציה יותר ויותר. אלה תחושות שהיו מוכרות לך מהעבר? הן היו מוכרות, מה זה בקטן? כי עברתי מלא חוויות שלא היו נעימות לי, ותמיד נשארתי בתוך הסיטואציה. אז תמיד הדחקתי. וכאילו פתאום הגיע משהו שאני לא מצליח להדחיק את זה יותר. אני לא יכול להדחיק כשאני יושב בחדר עם מלא אנשים שכולם טייסים, ואני דופק לי הלב בהיסטריה. אני בלחץ. לא שיתפת בזה את הסביבה. אף אחד, כן מפקד ישיר, שהייתי ניגש בהתחלה ואומר, תשמע, אני מרגיש ככה וככה, בלב אני בדפיקות גדולות. הוא לאט התחיל גם להבין שאני לא הבנתי, וידע לשחרר אותי ולתת לי את המקומות שלי כשהיה צריך. זה מרגש אותי. מרגש אותי שהיה בן אדם טוב במקום שבו הייתי צריך אותו, כי הסביבה סביבי הייתה לי פשוט נוראית ומאוד מאוד לא טובה. ובלי כוונה, אני פשוט נדחקתי להיות בה, דחקתי את עצמי להיות בה. ובגדול מהפעם ההיא שהלכתי הביתה, לא חזרתי לטייסת עד היום. איך זה הגיע לזה? איך זה... אתה מתאר פה משהו מאוד... מאוד מהיר. תחשבי, בן אדם לא מתפקד, ולידו יש מישהי שפשוט באה, מספרת לפסיכולוגית של הבסיס. זוגתך? כן, זוגתי. בעצם? כן, מוציאה אותי מתוך הסיטואציה. ומשם הגעתי לבית של ההורים שלי. הייתי שם חודשיים של גיהנום, של חרדות, של דיכאון, של מעברים בין מצבים תודעתיים שונים, של כאילו אני הולך ושונא את עצמי יותר ויותר ויותר ויותר, והערך העצמי שלי הולך ויורד ויורד ויורד, ותקפי חרדה לא נשלטים ולא מבין מה עובר עליי. פעם אחת ניסיון אובדני של כדורים שאני לא יודע מה קרה, אבל התעוררתי. ופעם שנייה ניסיון נוסף שאיכשהו אני את עצמי עצרתי, מה שנקרא, בסוף אני את עצמי עצרתי. המעטפת רצתה למות בכל צורה, לא רצתה להיות בעולם הזה. הערך שלה מבחינת עצמה הייתה אפס, לא שווה כלום. אני נועדתי להיות פה, למטה, תמיד, ואין לי שום דרך לצאת מזה. אנשים שישמעו אותך יגידו, איך יכול להיות שטייס סיפור מרגיש שהוא כל כך במקום נמוך כזה? דימוי עצמי נמוך, איך זה מסתדר עם טייס? אנחנו כולנו בני אדם, ואתה יכול לשים על עצמך את כל המעטפת שהחברה והתרבות והנרטיב יבנה לך. גם המנכ"לים והבוסים הכי גדולים והאנשים שאנחנו תופסים הכי זה הם בפנים בני אדם. ויכול להיות שהם מדחיקים מדהים, ויכול להיות שהם גם בנויים לזה בול, והם גדלו את הילדות הנכונה כדי זה. אבל לא כולם. אחרי שני הניסיונות האובדניים, פשוט מעבר למחלקה פסיכיאטרית, פתאום קיבלתי סביבה שהיא, כמה שהיא הזויה ומטורפת, וכאילו, וואו, לפני חודשיים, 3 חודשים, טסתי עדיין. ועכשיו אני במחלקה פסיכיאטרית עם אנשים עם סכיזופרניה, עם אנשים עם בעיות אכילה, עם אנשים כאילו, וואו, כאילו, מה קורה פה? רק ההכלה הזאת לקח לה איזה חודש רגע כדי להגיע, שזה מקום שעושה לי טוב. כדורים, הרבה. החלפה של כדורים, כי לא בדיוק עובד. רום, אתה הבנת אז מה קורה לך? התחלתי אז להבין, כי סיפרו לי יותר ויותר, רופאים. דיכאון קליני התחיל להיאמר, התקפי חרדה, פוסט-טראומה התחיל להיאמר. זה דווקא היה לי כאילו, אוקיי, סוף סוף משהו מבחוץ אומר מה קורה, כאילו. והנה הסימנים ראשונים של זה.
יש לזה שם. יש לזה שם. אנחנו קודם ישבנו כזה ודיברנו עד שהכל התארגן כאן, ואתה אמרת שאתה ממש יודע לזהות את הצלקות מהילדות, ולהגיד, כאן זה גרם לי ככה וזה גרם לי ככה. בוא נדבר על זה. באיזה בית גדלת? נולדתי בקיבוץ, בן שלישי, מתוך 5 בסוף, אבא טייס. בגיל 6-7 כזה, החליטו שאני לא בסדר ברמת האנרגיות וההתנהגות שלי. שאני סופר אנרגטי, שאני סופר מתפרע. רום יצא להיות המופרע. שובב. הלוואי והיו קוראים לזה שובב. היה תקופה לא קצרה שאם הייתי מתפרע בבית, היו סוגרים אותי מחוץ לבית, נועלים את הדלת, חושך, קיבוץ, ועד שתירגע. עכשיו, תחשבי שילד... באיזה גיל? קטן. ואז אני זוכר היה לנו חלון כזה בצד ימין של הדלת, והיה אור. אור שמסמן חום. ורק אחרי שהייתי מוותר על כל מה שיש לי להגיד, או כל מה שאני רוצה, הייתי ככה, והיו פותחים והייתי נכנס כנוע הביתה. ואני זוכר גיל קצת יותר מבוגר שזה היה קורה, שהייתי פשוט יושב עם החתולים על הספסל, ומחכה. בדיעבד גם פשוט רציתי הרבה תשומת לב, כי הרגשתי חסר לי שיסתכלו עליי, שיראו אותי בכל מיני מסגרות, אז הייתי בורח בתור ילד כדי שיבואו למצוא אותי. מתחבא עד שימצאו אותי, ואז ימצאו ויחבקו ואיפה הייתה, אבל מצד שני גם יכעסו. ואז זה הגיע לשלב שאמרו, אוקיי, שום דבר לא עוזר, תרופות. תרופות. בגיל 7 או 8 קיבלתי אלידול, שזו תרופה פסיכיאטרית לחולים פסיכיאטריים. אבל למה? בשלב מסוים, ההורים החליטו שאוקיי, ההתנהגות הזאת מספיק חריגה כדי שניקח לפסיכיאטר, והפסיכיאטר אמר לילד יש טורט. היה תקופה קצרה שהיה לי טיקים כאלה, הייתי עושה ככה, היה לי תחושה שאני קודם צריך להוציא אנרגיה מהגוף. הייתי מבקש שימתחו לי את הידיים, שאני אזיז את זה, אוקיי? והפסיכיאטר אמר, אוקיי, יש לו תקופת טיקים, יש לו הרבה אנרגיות, יש לו טורט. ממש, כאילו, הכרזתי טורט. עם מסמכים שקיימים עד היום. הייתי משוכנע, עד לפני 2 שיש לי טורט שאני מצליח להדחיק. אני אמרתי לעצמי בלב, אני לא הולך להיות אבא, כי הילד שלי לא רוצה לקבל את הגנים שלי. אין סיכוי, כאילו. לא ידעתי להגיד זה החוצה, כי לא ידעתי לדבר, אבל בפנים זה התחושות שהיו. אני לא הולך להיות אבא, אני fucked up מבפנים לגמרי. הצלחתי להדחיק את עצמי, ולהתנגד לרצונות האמיתיים שלי מגיל כל כך קטן, שהייתי כל הזמן בשאיפה כדי להגיע לסטטוס גבוה. אז אני מתחיל לשפר את ההתנהגות שלי בבית ספר, ואני מתחיל ללכת לכל מיני מקומות שעל פניו לחברה נראים טוב, ובסוף כיתה י"ב אני מסיים עם תעודת הצטיינות. ומלא יחידות וציונים טובים והכל, ועל פניו אתה אומר, מושלם, יוצא למכינה, ועל פניו סופג ערכים וזה, ובתוכי, בתוך המכינה, בן אדם, יודעים להגיד עליהם בחוץ, היו קוראים לי רומבוט. הייתי רובוט כזה, עושה רק משימות, ממש. רומבוט, זה היה הכינוי שלי. הוא יכול לדבר מאוד סכמטי ומדעי ועובדתית עם אנשים, ועל פניו מאוד חכם ומאמרים ועניינים, מאוד אבא, אבל בפועל אפס רגישות. דברים שהיום, כאילו, אני נפגש עם חברים שלי, אומרים לי, מי אתה? כאילו, אתה לא אותו בן אדם. ונכון, אני בן אדם אחר, נולדתי מחדש. הלכתי לפסיכולוג, והתייעצתי עם חברים, במצב שאני כבר הרבה יותר מודע לעצמי, ובן אדם אחר שנולד מחדש. ואומרים לי, כן, אחי, גם לילד שלי יש טיקים. אני שולח לרופא, אומר לו, תן לו חצי שנה, זה יעבור. כאילו, ברמה הזאת. אני שואל את הפסיכולוג, תגיד, מאפיינים של טורט, כאילו, הפסיכולוג אמר לי, לא היה לך טורט. ההורים הלכו לפסיכיאטר, והוא אמר טורט. בסדר, אבל הפסיכיאטריה של לפני 25 שנה לא הייתה הפסיכיאטריה של היום, שהיום תביא את הילד הזה, יגידו, אוקיי, הוא צריך טיפול רגשי, הוא צריך טיפול תרפיה בעיסוק, הוא צריך תרפיה בנגינה, תרפיה בדרמה. פשוט בסביבה שבה גדלתי, לא יכול לקבל ביטוי, כי זה היה אזור מאוד קיבוצניקי, מאוד שטנצי, מאוד זה, אתה לא יכול לעשות את הדברים. מישהו אחר יגיד, מה כל כך רע בסביבה שבונה טייס ומצטיין? מה רע בלהיות טייס מצטיין? וואו. אני טייס, לא רק טייס, גם החלמתי מטורט. כאילו, ירדתי מלמטה, עליתי למעלה, אני באמת ממש ממש מוצלח. אבל אני משרת צרכים של מערכת מאוד מאוד ברורה. שאני אהיה לוחם, אוקיי? שאני אהיה קר רוח, שאני אדע להדחיק את הרגשות שלי, שאני אהיה משימתי, שאני אהיה הישגי. חשבתי אני שזה מתאים לי כביכול, אבל פשוט כל כך הייתי רחוק מעצמי. אתה יודע שיש אנשים שזה החלום שלהם. נכון.
ודרך אגב, את יודעת מה מעניין? שגם אצלי זה היה החלום, אבל מעולם לא שאלתי למה. והיום אני יודע, זה היה החלום שלי, כי רציתי להיות כמו אבא שלי לגמרי, לגמרי. למה? כי רציתי את האהבה שלו, והבנתי שאם אני אחכה אותו, אולי אני אקבל את האהבה שלו. אני והמשפחה שלי נמצאים בתהליך טיפולי, אוקיי? שאנחנו מדברים על הדברים, גם הדברים שנאמרו פה, הם נאמרו אליהם, אוקיי? אני מרגיש בנוח כי אני אומר לו, הם לא אשמים. זה דור, מעביר לדור, מעביר לדור, והם ניסו להיות ההורים הכי טובים שיש, באמת. וכמה שקשה לי להיפגש איתם, אני כל פעם מכריח את עצמי. ואני אומר, לך לזה. כמו שאתה בעצמך בתוך החרדה, בתוך הדיכאון, בתוך הסבל, עשית את התהליך והלכת והתקלפת, אז גם זה התקלף. למדתי להרפות את הכאב. ודווקא זה שאני בעצמי מטפל ומדריך, זה כיף לי, כי אני בעצמי חווה חוויות של אנשים אחרים, ואני בעצמי מרגיש ואני נמצא במים, אז אני נותן לדברים להשתחרר ממני. עכשיו זה מה שאני עושה, זה העבודה שלי ואני אוהב את זה, ואני טוב בזה. וממציא מכשיר לנשימה מתחת למים, תוך כמה חודשים, ובונה אותו, ומטפל איתו באנשים, בבריכות טיפוליות. כי האנרגיה בפנים כל כך מתאימה לי, כל כך עני, אבל זה גם אותו ילד שלא מסוגל לדבר עם המשפחה שלו, שהולך לטיפולים משפחתיים כדי לנסות לפתור את החוויות הזוועתיות האלה מהילדות. רום, היום אתה כן חושב על ילד. יש ילד בדרך, מעבר לזה. יש ילד בדרך. וואי, בשעה טובה, תודה. זה טוויסט בעלילה. זה טוויסט גדול. ולקח לי 2 ומשהו מהיום ההוא בבסיס שקרסתי, עד היום, כדי להגיד, יאללה, אני חושב שאני מספיק חזק ונכון בעולם הזה כדי להביא ילד.